הקוקטייל שאנחנו נכין עכשיו נקרא Israeli Passion, קוקטייל ים תיכוני על בסיס ערק עם טוויסט. מתחילים עם 60 מיל ערק, 60 מיל מיץ גויאבה, 20 מיל של סירופ פסיפלורה, 20 מיל מיץ לימון, מוסיפים קרח. עכשיו אנחנו נוסיף קוביית קרח קריסטל, קובייה גדולה מהרגיל, בבית אפשר להשתמש בקרח רגיל כמובן. ועכשיו נסנן את הקוקטייל. נוסיף ראשן. לסיום נקשט עם מלא נאנה וכוכב אניס. תנו. כמעט עונתו, דמת.